היי צילום חדש, כאן אופק. לכל אחד יש עדשה כזו שחיה לנו רוב הזמן על המצלמה ומשמשת אותנו לשימוש כללי. המון פעמים זו מין עדשת זום 24/70 מהירה כזו, אבל אלו עדשות שנוטות להיות יחסית יקרות. אז סיגמה מציעה לנו את העדשה היפהפייה הזו. זוהי הסיגמה 2870 DG-DN למצלמות חסרות מראה בעלת צמצם f2.8 קבוע. בואו ניקח אותה לסיבוב. העדשה הזו היא חלק מקו הקונטמפוררי של סיגמה, קו עדשות שמתעדף קלות ומחיר יותר נגיש על פני איכות תמונה, וככזו היא עשויה רובה מפלסטיק פוליקרבונט, אבל היא עדיין מרגישה די טוב ביד, היא מרגישה מוצקה. טבעות הזום והפוקוס יש להם התנגדות יפה, אין לעדשה בכלל זום קריפ, היא נשארת באורך המוקד שכיוונתם אותה עליה גם אחרי שאתם ממשיכים לזוז איתה. אין לה כפתור נעילה או שום דבר, יש לה עיצוב מאוד מאוד מינימליסטי. מבחינת גודל היא לא גדולה במיוחד, מקופלת, ללא מגן השמש, היא באורך של 10 סנטימטרים בלבד, שוקלת רק 470 גרם, ועם קוטר פילטר של 67 מילימטרים, פילטרים שקל למצוא בכל חנות והם לא יקרים במיוחד, מה שהופך את העדשה הזו לעדשת הזום 2870 עם צמצם קבוע 2.8 הקלה ביותר בשוק. כמו כל העדשות של סיגמה, העדשה מגיעה עם מגן שמש שימושי כלול איתה בחבילה, אבל היא לא מגיעה עם תיק לאחסון, מה שלא משנה יותר מדי, מכיוון שעדשה כזו היא כנראה עדשה שתחיה רוב הזמן מחוברת למצלמה שלכם בתוך תיק הצילום ולא באחסון בארון. מגן השמש עשוי פלסטיק עבה, אבל הוא מרגיש טוב וקשוח ולא משהו שמרגיש יותר מדי זול. הוא מתברג בקלות על קצה העדשה ונשאר שם במקום ללא שום משחק, הוא לא עושה רעשים, שום דבר, מרגיש מאוד מאוד מוצק. כן, צריך קצת יותר כוח מהרגיל כדי לשחרר אותו, מה שגורם לי לחשוב שאולי עם קצת לכלוך או אבק שיחדור משם הוא עלול להיות קצת תקוע, אבל בסך הכל הוא עושה את העבודה שלו וזה מה שהכי חשוב. חשוב לדעת, גוף העדשה אינו מכיל אטימות כנגד חדירה של אבק או מים, מה שנקרא אטימות מפני מזג אוויר, אבל כן יש לנו תושבת מתכת עם טבעת גומי עדינה סביב התושבת כדי למנוע חדירה של אבק ומים לפחות לגוף המצלמה. העדשה אינה מיוצבת ולכן אנחנו רואים עליה רק מתג אחד לשליטה על מצב הפוקוס בין ידני לאוטומטי. זה לא כזה נורא לדעתי שהיא לא מיוצבת בגלל שהיא מיועדת בעיקר לגופי מצלמה שהחיישן שלהם מיוצב, רוב גופי הסוני פול פריים ורוב גופי האל מאונט פול פריים הם בעלי חיישן מיוצב. טבעת הפוקוס היא פוקוס ביי ווייר, מה שנקרא, הפוקוס הוא אלקטרוני, גם כשאתם במצב ידני, אבל הטבעת מסתובבת באופן חלק והשליטה על פוקוס ידני היא מאוד מאוד נוחה ומזכירה את השימוש בעדשה עם פוקוס מכני רגיל. לפני שנמשיך, אני רוצה לומר מילה על ציוד צילום. כולנו יודעים שציוד צילום זה עניין יקר, אבל לעתים הכרחי. אנחנו חייבים שיהיה לנו עדשה, אנחנו חייבים מצלמה, אבל לא תמיד אפשר להוציא את כל הכסף שלנו על ציוד, ולפעמים אנחנו רוצים לנסות ציוד, או שאנחנו צריכים איזשהו ציוד רק לאיזשהו צילום מאוד מאוד ספציפי, וזה לא משתלם לקנות עדשה בעשרות אלפי שקלים בשביל זה. לכן זה מצוין שיש מקומות כמו Lens4Rent שמציעים ציוד צילום מקצועי להשכרה. למשל, לי אין בכלל מצלמת סוני, אבל לצורך הביקורת הזו הזכרתי מהם את מצלמת הסוני A7R3 היפהפייה הזו, ואני מאוד מרוצה. באתר של Lens4Rent תמצאו מגוון גדול של מצלמות סטילס ווידאו מקצועיות ומגוון עצום של עדשות להשכרה על בסיס יומי, ממצלמות קאמקודר לצילום וידאו דרך מצלמות סטילס ווידאו היברידיות מקצועיות, במגוון של עדשות איכותיות, במגוון אורכי מוקד, משימוש כללי ועד עדשות מקצועיות לטלפוטו אם אתם יוצאים לספארי או משהו כזה. אז תגללו למטה ובתיאור של הסרטון תמצאו קישור לאתר של Lens4Rent, תנו להם ביקור ותתרשמו ממגוון הציוד שהם מציעים להשכרה ותשקלו אותם בפעם הבאה שאתם צריכים ציוד. האנשים הטובים ב-Lens4Rent תמיד ישמחו לענות לכם, זמינים לכם כמעט 24/7 ובעלי גישה מאוד מאוד טובה. אז תודה ל-Lens4Rent שעזרו לי בהכנת הסרטון הזה, בואו נחזור לביקורת. אז העדשה מכסה טווח אורכי מוקד מ-28 מילימטר עד 70 עם צמצם f2.8 קבוע, אז ההשוואה לעדשות 24/70 הפופולריות היא כנראה בלתי נמנעת,
וחשוב לראות מה בדיוק ההבדל ב4 מילימטרים האלה שאנחנו מוותרים עליהם. אז בדוגמה הזו אתם יכולים לראות אותי מצולם פעם אחת בעדשת 24 מילימטר, פעם אחת ב-2870 של סיגמה, על אורך המוקד הרחב ביותר, וכפי שאתם רואים יש הבדל משמעותי בגודל הפריימים, מכיוון שבאורכי מוקד רחבים ממש כל מילימטר עושה הבדל מאוד גדול בגודל הפריים. אז חשוב להכיר את זה. 28 מילימטר זה עדיין רחב מאוד ומתאים להרבה שימושים מנופים וארכיטקטורה, אבל זה לא רחב כמו 24 מילימטרים, וחשוב לדעת את זה. בשימוש יומיומי מאוד נהניתי לקחת את העדשה הזו איתי לכל מקום. הגודל הקטן שלה והמשקל הקל הופך אותה לקומפקטית, ונוכל הסתובבות כללית כזו לקחת אותי איתה ולצלם רגעים מזדמנים. היא מאוד מאוד סנאפית כזאת, הפוקוס האוטומטי מהיר, מצליח להינעל ולעקוב במהירות, גם אחרי נושאים קצת יותר תזזיתיים, כמו הבת הקטנה שלי שמתרוצצת סביבי, ואיכות התמונה, כמו שנדבר עליה בהמשך, היא טובה למדי. מגן השמש של העדשה עושה את העבודה שלו, מגן עליה היטב מסנבורים, גם עוזר להגן עליה ממכות, שריטות, שום דבר שלא יקרה לאלמנט הקדמי של העדשה, מה שאני מאוד אוהב בגלל שאני נוהג לא להשתמש בפילטרים. משהו שאני אוהב במיוחד בעדשות לשימוש כללי היא יכולת להתמקד במרחק מיקוד קצר מאוד, ולעדשה הזו יש את זה בהחלט. באורך המוקד הרחב ביותר 28 מילימטרים, מרחק המיקוד המינימלי שלה הוא 19 סנטימטר בלבד, שאם מגן השמש מורכב על העדשה זה אומר שהמון פעמים אתם ממש כבר נוגעים בנושא שאתם מצלמים ואתם עדיין יכולים להשיג פוקוס ולקבל יחס הגדלה של 1:3, לא מקרו אמיתי כמו עדשת מקרו, אבל עדיין טוב מאוד בשביל עדשת זום לשימוש כללי. בקצה הארוך של 70 מילימטר מרחק המיקוד המינימלי הרבה יותר ארוך, באזור ה-40 סנטימטרים, ואתם מקבלים יחס הגדלה הרבה פחות טוב, ככה שאם אתם מתכוונים להשתמש בה לתקרבים 28 מילימטר זה התוצאה היותר טובה. עדיין זה מאפיין מצוין שיש בעדשה הזו שאני מאוד אוהב בשביל השימוש היומיומי. מבחינת איכות תמונה זה אולי לא מפתיע שעדשה כזו סובלת מהשחרת פינות ונייטינג בצמצמים הכי פתוחים. זה מאוד נפוץ בעדשות עם צמצמים פתוחים ברמות המחירים הזולות יחסית. ואכן בצמצם הכי פתוח F2.8 אנחנו רואים השחרת פינות משמעותית שנעלמת קצת בסגירה ל-F4 וכמעט לחלוטין ב-F5.6 והלאה. שימוש בפרופיל העדשה בתוכנות עריכה כגון לייטרום נפטר מרוב האפקט הזה, אבל זה בעיקר ישפיע עליכם אם אתם עושים דברים כמו צילום של שמי הלילה בחשיפות ארוכות בצמצמים הכי פתוחים, אז תהיו מודעים לזה שהולכת האור של העדשה הרבה יותר טובה במרכז מאשר בשוליים, וזה ייתן לכם יותר רעש בשוליים, תצטרכו להבהיר אותם יותר, וחשוב לקחת את זה בחשבון. אבל באופן כללי, ביצועי השחרת הפינות של העדשה הזו לא יוצאים דופן לעומת מתחרות שלה ברמות המחיר האלה. מבחינת סטיות צבעוניות, פרינג'ינג זה אחד הדברים שהכי הפתיעו אותי לטובה בעדשה הזו. הביצועים שלה טובים מאוד, כמעט אין לחלוטין פרינג'ינג גם בצמצם הפתוח ביותר. הביצועים הטובים יותר שלה הם בצד הרחב, ב-28 מילימטר, גם בצמצם הכי פתוח, גם במבחנים הכי קיצוניים שלי רואים מעט מאוד פרינג'ינג, וסגירה של צמצם אחד משפרת מאוד את הביצועים האלה. באורך מוקד של 70 מילימטר רואים קצת יותר פרינג'ינג, בעיקר בצמצם הפתוח, אבל גם במידה יחסית פחותה שלא מאוד מפריעה, ושהמון פעמים אפשר לתקן בעריכה. גם בתחום ההתמודדות עם גוסטינג וסנבורים, העדשה הזו מציגה ביצועים יפים מאוד. גם בצמצמים פתוחים, בצילום ממש מול השמש, רואים מעט מאוד אלמנטי גוסטינג בתמונה, והם לא יותר מדי מסיחים מהדעת. והשפעת הסנבור, גם בצילום כמעט ישירות לתוך השמש, מאוד מאוד זניחה בעדשה הזו, לא יותר ממה שהייתם מצפים לראות סביב אזור הסנבור. הקונטרסט נשמר היטב בכל חלקי הפריים, למעט ישירות מול השמש כאשר נמצאת בתוך הפריים. שוב פעם, ביצועים מאוד טובים בתחומים האלה בשביל עדשה במחיר הזה, שהפתיעו אותי לטובה. מבחינת עיוות, זה אולי לא מפתיע שהעדשה מציגה עיוות חבית בטווח הרחב של 28 מילימטרים. זה גם מקרה נפוץ בשביל עדשות רחבות ברמות המחיר האלה. עיוות חבית ניכר לעין, שניתן לתקן בעזרת פרופיל העדשה בתוך תוכנת העריכה כגון לייטרום. מה שכן הפתיע אותי הוא שב-70 מילימטר אנחנו רואים את העיוות ההפוך, עיוות פינקושן שמאוד ניכר לעין. זה גם לא דבר נדיר, אבל אנחנו בדרך כלל נראה פחות עיוות, זה עיוות קצת מוגזם בשביל מה שבדרך כלל נראה ב-70 מילימטרים, וזה קצת חבל. מבחינת חדות, התמונה כאן קצת מורכבת. ב-28 מילימטרים גם בצמצם הפתוח ביותר העדשה חדה למדי, גם במרכז הפריים וגם בקצוות במידה מספקת, וכמובן שסגירת צמצם משפרת את הביצועים. אבל ב-70 מילימטר קצת התאכזבתי מכיוון שהחדות גם במרכז הפריים וגם בקצוות בצמצם הפתוח ביותר באופן ניכר לעין הרבה יותר נמוכה.
לא ברמה שהיא ממש מטושטשת, אבל אפשר לראות את ההבדל. העדשה הזו הרבה פחות חדה ב-70 מילימטר, ודרושה יותר מסגירת צמצם ברמה של סטופ 1 או 2 כדי להגיע לרמת חדות מתקבלת על הדעת. אני מצאתי שבאזור F8 רק ב-70 מילימטר אני מרוצה מהחדות, וההבדל ניכר במיוחד בקצות הפריים. אז אם אתם מצלמים למשל פורטרט, שבו למשל אתם עושים קומפוזיציה עם הראש של המצולם בחלק העליון של הפריים, זה עלול לבלוט במיוחד בצמצם הפתוח ביותר, התמונה עשויה להיראות מעט רכה. ההבדלים בחדות בין 28 מילימטר ל-70 מילימטר בעדשה הזו גרמו לי לרצות לבדוק אותה בעוד אורכי מוקד, ומצאתי שיש לה סוויט ספוט באזור ה-50 מילימטר, אמצע הטווח שלה, שם העיוות שלה מינימלי והחדות שלה גבוהה ומספקת גם בצמצם הפתוח ביותר, גם במרכז, גם בקצות הפריים. הביצועים הטובים ביותר של העדשה הזו הם באזור ה-50 מילימטרים. לעדשה יש צמצם F2.8 פתוח, מה שאומר שאנחנו יכולים לקבל בעזרתה בוקה מאוד נעים ויפה לעין, טשטוש רקע כזה, כדורי אור נחמדים. הבוקה נראה טוב, הוא נקי, בלי אפקט של יותר מדי בועת סבון או טבעות בצל. מאוד מאוד יפה, גם ב-28 מילימטר, גם ב-70 מילימטר. יש קצת אפקט של עיני חתול, שוב, זה די מצופה מהעדשה שהיא יחסית קטנה, אבל הוא מופיע בעיקר בשולי הפריים, ובמרכז הבוקה נראה מאוד מאוד נחמד בכל אורכי המוקד. מה שכן, בצמצמים יותר סגורים, בגלל שלעדשה הזו יש צמצם עם 9 להבים, אז לבוקה יש מראה של מין מתומנים כאלה, קצת ריבועי, קצת פחות עגול, כאשר הצמצם יותר סגור. אבל כמו תמיד, המראה של בוקה הוא מאוד עניין של טעם אישי, ולכן אני לא נותן לזה להשפיע יותר מדי על הדירוג שלי של העדשה הזו. מבחינת פוקוס אוטומטי, הזכרתי את זה קודם, העדשה מרגישה מאוד סנאפית, היא עוברת במהירות מפוקוס קרוב לרחוק, ננעלת בקלות, מצליחה גם לעקוב אחרי נושאים בתזוזה, גם בסטילס, גם בווידאו, ביצועים מאוד טובים, ומנוע הפוקוס שלה חרישי לחלוטין, לא שומעים אותו בכלל, ככה שאין בעיות של רעש פנימי שמגיע מהעדשה בצילום וידאו. אז מהן המחשבות הסופיות והדירוג שלי לביצועים של העדשה הזו? מבחינת מבנה, הגוף שלה פלסטיקי ועם איתום נגד מזג אוויר מאוד מינימלי, יש לה עיצוב מאוד מינימלי, אבל היא עדיין מרגישה טוב, הכל זז כמו שצריך, הכל מרגיש מוצק ואיכותי, מגיעה עם מגן שמש שימושי, כלול איתה במחיר, אז היא פלסטיקית אבל לא מרגישה זולה, 4 מתוך 5. פוקוס אוטומטי, מהיר, מדויק וחרישי, בסטילס ובווידאו, טיפה איטי יותר בטווח של ה-70 מילימטר לעומת ה-28, ככה שזה קצת פוגע בניקוד המושלם שלו, אבל סך הכל פוקוס אוטומטי מאוד טוב בשביל עדשה במחיר הזה, 4 מתוך 5. מבחינת איכות תמונה, ביצועים טובים מאוד בטווח הרחב עד בינוני מבחינת חדות, התמודדות עם סטיות כרומטיות וסנבורים. ב-70 מילימטר ביצועים קצת פחות טובים, אבל עדיין סבירים, לא איומים ונוראים. איכות התמונה בצמצם הפתוח ביותר מעט פחות טובה, ולכן הדירוג הכללי הוא 3 מתוך 5 ברמת איכות התמונה. אבל בסך הכל העדשה הזו כן זוכה ממני לדירוג כללי של 4 מתוך 5, מומלצת בחום, בשביל מחיר עדכני לזמן הביקורת של 3,080 שקלים, באחריות היבואן הרשמי. העדשה הזו נופלת בקצה העליון של הטווח שאני מחשיב עדשות זולות, אבל בשביל מה שמקבלים במחיר הזה, ובהתחשב בזה שעדשות 24-70-2.8 יכולות לעלות אפילו יותר מפי 2 מהמחיר הזה, הן בדרך כלל הרבה יותר גדולות והרבה יותר כבדות, גם המקבילה של סיגמה, אתם מקבלים פה תמורה גבוהה מאוד בשביל המחיר שלה. העדשה הזאת תתאים לכל אחד שמחפש עדשה לשימוש כללי, לצילום של המשפחה והחברים, צמצם 2.8 שימושי בצילום בתוך מבנים, אפילו הייתי אומר מסיבות והופעות. אני מאוד אוהב את מרחק הפוקוס המינימלי הקצר לצילומים כמו מקרו, ויכולה להיות עדשה טובה מאוד גם לוידאו לשימוש כללי עם צמצם פתוח. אז זה הכל להפעם, זו דעתי על עדשת הסיגמה 2870 F2.8 DG-DN למצלמות של סוני. תנו לייק למדריך הזה אם אהבתם אותו, ואל תשכחו להירשם לערוץ כדי לקבל עדכונים על סרטונים כאלה ונוספים שעולים בכל שבוע. רשמו לי בתגובות מה אתם אוהבים בעדשה הזו, ועד הפעם הבאה, בהצלחה.